יופי. עכשיו, שימי לב גם מתחת לראש, מתחת לחיים, כלומר, שאני רוצה לזהות שהצוואר שלך מונח על הכרית ושהלסת שלך משוחררת. או. ועכשיו, מה שאני כרגע עושה, את רואה, אני מפעיל לחץ בנקודת הלחץ ומייצר תנודה פסיבית בגוף שלך. החיבור המיוחד הזה, שיש בו גם תנודה וגם חיבור, נקרא רוק אנד רול, זה איזשהו פיתוח שלי, שאני לפעמים משתמש בו גם במצבים אקוטיים וגם כסוג של הכנה, שמאפשרת עוד קצת שחרור לפני שנעשה עוד קצת פתיחת עומק. עכשיו, בגוף שלך, בגלל מה שציינו קודם, הנטייה לעודף חופש, התחושת חיבור, נכון, את גם אמרת, יש חוסר יציבות, תחושת החיבור זה נושא מרכזי. אז שימי לב מה אני מייצר אצלך, אני מייצר אצלך תחושת ציר אמצע שאותו אני מנדנד, את מזהה את זה או לא? בדיוק, להבדיל תראי, כרגע אני מנדנד לך את השכמה, כתף, נכון? והנה עכשיו אני מתחבר לציר האמצע שלך, ושימי לב שזה כל הגוף שלך זז, את רואה? זה, שם אני רוצה את תשומת לב שלך, בציר האמצע שלך, או שלעומתו, הכתף.